האפשרות הבאה תאפשר לכם לקחת תמונה ולהפוך אותה לציור קווים. באפשרות כאן שנקראת קונטור, יש לנו את ה-Edge Detect. אני מזהה את הקצה. נתחיל ב-White ואז נקבל תמונה בקווים הרקע לבן, בקווים שחורים ככה מסביב. אפשר להוסיף את העוצמה, שזה יהיה קצת יותר מודגש, כל הקווים עצמם, או ללכת לנגטיב, להפוך. שהרקע יהיה שחור והציור יהיה בלבן, או לבחור איזה צבע מסוים מתוך הרשימה, נניח צבע צהוב, ואז באמת הגוונים על גוון צהוב והציור שכזה. אז זה אפשרות אחת. האפשרות השנייה גם היא כאן בנושא הזה של הקווים, Find Edge. בואו נתחיל בפריביו, יש לנו Soft ויש לנו Solid. זו האפשרות הראשונה, מעניינת גם כאן עם המשחק של ה-Level, וסוליד, רואים קצת יותר מודגש. ונקנח באפשרות השלישית בקונטור, Trace Contour. בואו נראה, יש לנו את ה-Lower מלמעלה ומלמטה, זה מהחלק התחתון וזה כאן הפוך מהחלק העליון. גם כאן יש לנו כמובן את המשחקים הפנימיים והעוצמות השונות שאתם רוצים להבליט את זה יותר פחות באפשרות האלה כאן. אז אלה אותם משחקים לגבי עבודה עם הפיכה לקווים.